אם הייתי אומר לכם שלקחו קוף, שימפנזה, ונתנו לו לבחור מניות בצורה אקראית לחלוטין כמובן, ולעומת זאת שמו צוות של מנהלי תיקי השקעות מנוסים שיבחרו גם הם את המניות שהם רוצים, לפי השיקולים ההגיוניים שלהם, ואחר כך, כעבור שנה, ימדדו את התוצאות ואת התשואה של מי שבחר מה. מה הייתם חושבים שישיג תשואה טובה יותר? המניות שהקוף בחר בהן? או המניות שמנהלי תיקי ההשקעות בחרו בהן? אז לא מדובר בסיטואציה דמיונית, אלא בניסוי שנעשה באמת. התשובה? מיד. רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, אז טוב לראות אתכם שוב. ואם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, אז ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז מי לפי דעתכם ניצח? הקוף שבחר מניות באקראי, או צוות מנהלי תיקי ההשקעות שבחרו בקפידה כל מניה שהם הכניסו לתיק שלהם. כעבור שנה, הקוף ניצח. כן, כן, מה ששמעתם. הקוף שבחר מניות באקראי ניצח צוות מנהלי תיקי השקעות מקצוענים ומנוסים. עכשיו נשאלת השאלה, מה זה אומר? שזה באמת הימור? להשקיע בבורס הזה הימור נטו? אין פה שום השכלה, אין פה שום דבר שצריך, זה באמת עניין של לבחור מניות באקראי ולקוות שיהיה לנו מזל של קוף? זאת הכוונה? אז התשובה שלי היא כן ולא. כן, כי למי שאין ידע בהשקעות, זה המצב באמת. אם אתם לא יודעים להשקיע, אם אין לכם אסטרטגיה, אם אתם לצורך העניין לא מכירים את עקרונות ההשקעה של וורן באפט, ואתם משקיעים, אתם מכניסים את עצמכם לבעיה, כי אז אתם מתחרים נגד קוף, והקוף מנצח. אבל גם אמרתי לא, לא, כי אם אתם דבקים בעקרונות השקעה, אז וורן באפט הוא הוכחה חיה לכך שזה מדע מדויק. לא נקצין, כמעט מדויק, אבל יש לו עקרונות מאוד ברורים שמצליחים, מה שנקרא, להקות את השוק פעם אחר פעם, כמות הכסף שיש לו מדברת בעד עצמה. לא סתם. יש לו עקרונות ברורים. הוא יודע בדיוק מה לעשות ואיך. למען הדיוק, יש לו 12 עקרונות כאלו. רוצים לגלות מהם? מצוין. אני מבטיח לחשוף אותם בפניכם בסרטון הבא. עד אז אני מזמין אתכם לגלות מה הידע שהפך אותי למיליונר עוד לפני שחגגתי יום הולדת 30, בהרצאה מרתקת, מעניינת וסופר תכלסית כמו שאתם אוהבים, שאני מקיים ממש בקרוב. אני אשים לכם בסיום הסרטון הזה קישור להרצאה הזו, כדי שתוכלו לראות במה מדובר וכדי שתוכלו להירשם עוד היום, כי כמות המקומות פשוט מאוד הולכת ונגמרת. אל תהססו, כי מי שמהסס מפספס. כל מי שמגיע להרצאה יקבל ממני במתנה גם את הספר החדש שלי, איך לפרוש צעיר ועשיר, 33 שיעורים על כסף שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30. כל מי שיגיע להרצאה יקבל את הספר הזה במתנה, ואולי אפילו עם הקדשה, אם תהיו בין אלו שיגיעו מספיק מוקדם כדי לזכות בכך. אני גם מזמין אתכם להירשם לערוץ אם עדיין לא עשיתם את זה, וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.